הקודמת בכלל לא יכולתי לקום, והפעם כל הזמן כשאני קם אני ממש חושב על סייסי, כאילו יש לי שיעור היום, אני ישר מקפץ לי. זה פשוט כיף עכשיו להסתובב ברחוב ולראות דברים שאחרים לא חושבים עליהם. בשיעורים אחרים אני לא משתתפת, אבל בשיעור הזה אני משתתפת, נהנית, וכאילו בשיעורים האלה אני יכולתי לבטא את עצמי, וכאילו למורה היה אכפת לה ממני והיא לא ויתרה לי. כשאני לא רציתי, היא תמיד אמרה לי אל תתייאשי, תנסי, וכאילו לאט לאט התחלתי להקשיב לה, ובאמת ראיתי שאני יכולה להשתנות אם אני רוצה ולהצליח. זה נותן לי דמיון, זה נותן לי סקרנות, ואני מאוד אוהבת את זה. מה שמאוד מיוחד בסייסי זה בעצם שזה נתן אפשרות לילדים שבדרך כלל הם לא כל כך בולטים, לאו דווקא המצטיינים או אלה שמקשים, דווקא אלה השקטים, זה נתן להם אפשרות לפרוח, להציג משהו אחר. מאוד מאוד מהר יכולנו להרגיש את השינוי גם על הילדים וגם בחוויות שההורים באו וסיפרו לנו. אני יכולה להגיד שאני מסתכלת על ילדים שעוברים את התוכנית של סייסי, וילדים שבית הספר שלהם לא מפגיש אותם עם נושא של פיתוח היצירתיות, יש הבדל, אתה מרגיש שזה חוסר. רמת השיח היא מאוד מאוד ייחודית, ילדים מדברים בשפה אחרת, יותר מקצועית, מנסים לפתור בעיות באופן עצמי, הם מאוד גאים בתוצרים שלהם. ילד שהצליח לפתור בעיה באופן יצירתי, אז הוא מאוד מאוד משליך את זה על השיעור ומדגיש את הנושא הזה, זה נורא נורא מורגש. למורים יש צמא מאוד מאוד גדול ורצון רב ללמוד את הדברים שהילדים לומדים על מנת שגם אצלם תתפתח המיומנות הזאת. אחד הדברים המצוינים שיצא לנו מהתוכנית זה בעצם המוטיבציה של הילדים עלתה. הילדים גילו יוזמה, אחריות, נחישות, התמדה בביצוע כל מיני משימות. פתאום יותר קל להם גם במתמטיקה וגם בהבנת הנקרא ובעוד מקצועות. הם טוענים שהתרגילים והמיומנויות שהם רוכשים בשיעורי יצירתיות עוזרים להם גם להצלחה בשאר המקצועות. אני יכולה לומר באופן חד משמעי שזה שיעור חובה לכל תלמיד בישראל. כיתות שלא זכו להיכנס לפיילוט השנה מאוד מוחזבות, מאוד מצפות לשנה הבאה. אנחנו שנה הבאה מתכוונים לשדרג את העבודה, להכניס את העקרונות של השיטה לתוכנית הפדגוגית הבית ספרית. זאת בעצם השאיפה שלנו.